פרשת השבוע, פרשת צו. שמה של הפרשת צו מרמז לעניין הגאולה. צו מלשון ציווי. אבל למילה צו יש עוד משמעות, צו מלשון צוותא וחיבור. היום המצוות שאנו מקיימים לעתים הם בגדר צו. כלומר, האדם זקוק לציווי אלוקי מהקדוש ברוך הוא, כדי שיקיים את המצוות. בזמן הגאולה, כל המצוות יהפכו להיות בבחינת צוותא וחיבור. מכיוון שיתגלה הקשר בין ישראל אורייתא וקודשא בריחו, והקשר יהיה גלוי ומורגש, הרי כל דבר שזה הרצון האלוקי, בדרך ממילא יתגלה גם אצל עם ישראל. ואם כן, הרצון האלוקי יבוא אצל היהודי באופן של חיבור מוחלט, ואז יראו בגלוי את הצוותא והחיבור בין ישראל לתורה והקדוש ברוך הוא. מבין העניינים המבוארים בפרשתנו מדובר על קורבן תודה. קורבן תודה הוא קורבן שמביא אדם שנעשה לו נס, בלשון רש"י ובלשון התלמוד ארבעה חייבים להודות. כל יום אנחנו אומרים בימות החול, מזמור לתודה אריהו להשם כל הארץ. נאמר במדרש, מתי יהיה התודה האמיתית? בזמן הגאולה, שבין ישראל ובין אומות העולם יודו לקדוש ברוך הוא. קורבן תודה המבואר בפרשתנו בעצם הוא שונה מכל הקורבנות כולם. כדברי חז"ל במדרש, כל הקורבנות בטלים וקורבן תודה אינו בטל. כוונת חז"ל על קורבנות יחיד, שהרי קורבנות ציבור יהיו גם לעתיד לבוא, תמידים כסדרם ומוספים כהלכתם. אבל קורבנות יחיד שבאים בעיקר בעקבות עניין של חטא, ביטול מצוות עשה, או חטא בשוגג, מכיוון שלעתיד לבוא את רוח הטומאה, האוויר מן הארץ, הרי לא יצטרכו להביא קורבנות של יחידים על עניינים של חטאים. ואז תהיה העבודה בשלמות, האדם המקריב יהיה שלם, העולם יהיה שלם, עולם על מילואו נברא, הדומם צומח חי מדבר, כולם ירצו לעשות את רצון השם. ובדרך ממילא הקורבן היחיד שיהיה בקורבנות היחיד יהיה קורבן תודה. עד כאן לפי פשוטם של דברים. תורת החסידות מבואר שזה שקורבן תודה הוא יהיה אחד מהקורבנות שישארו לעתיד לבוא, מבין הקורבנות של קורבנות יחיד, זה יהיה הקורבן, שלמי תודה, תודה, מכיוון שהמושג הודיה להשם תהיה בגלוי בזמן הגאולה. אנחנו מתחילים את היום במילה מודה אני לפניך. המילה הודיה זה מלשון שבח, להודות, לשבח, לפאר, והמילה תודיה זה גם מלשון הסכמה. למרות שאנחנו לא מרגישים ולא חשים את כל האמת הכתובה בספרים, אבל אנחנו יודעים שהדברים הם אמיתיים, ומצד הנשמה כל אמת מצד החיה היחידה, הרי גם הנשמה הנמצאת בגוף מודה לקדוש ברוך הוא שכן הוא האמת. בבחינת מודים חכמים לרבנן, מודים חכמים לרבי מאיר, כלומר, למרות שאנחנו לא מרגישים את העניין, אנחנו מודים בצורה ברורה שהעניין יהיה כך. לפי זה מתעוררת השאלה, הרי בזמן הגאולה הדברים יבואו לידי הבנה והשגה, כי הרי בזמן הגאולה ונקלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו, האם גם בזמן הגאולה יצטרכו להגיע להודיה? יצטרכו להגיע להודיה ושבח, כמובן, על כל הניסים והחסדים שיהיו בגאולה, כי מי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות. אבל האם גם אז יהיה את הפירוש של קורבן תודה מלשון הודיה? כלומר, שיצטרכו להודות ולהסכים על דברים שאינם מובנים אצלנו? היום זה מובן, כי אנחנו עדיין לא רואים וחשים את הדברים. מבואר על זה בתורת החסידות, שגם לעתיד לבוא, יתגלה דעת חדשה בגדלות השם. מכיוון שלעתיד לבוא יש שלמות האדם והעולם, ההבנה וההשגה במדרגות עליונות, יתעלו מזמן לזמן, ילכו מחיל אל חיים. ומכיוון שיתגלו
דרגות חדשות, מושגים חדשים בעניינים אלוקיים, אותם עניינים שהיום אנחנו מודים עליהם, שהם למעלה מהשגתנו, יבואו לידי הבנה והשגה. אבל מכיוון שגם אז יומשכו עניינים נעלים באופן נעלה יותר, יתגלה דעת עליון בדרגה גבוהה יותר, שלגבי המדרגה הזו נצטרך להיות בהודעה ובביטול. כלומר, מה שהיום דעת עליון שלמעלה יש ולמטה עין, יהפוך להיות דעת בנבראים. ועל זה לא יצטרכו להודות, הם יבינו וישיגו ויתחברו בבחינת צוותא וחיבור. אבל מכיוון שיתגלה דרגות חדשות באלוקות באין סוף, גם על אותם דרגות יצטרכו להגיע להודעה וביטול. נמצא שפרשתנו שמדברת בעניין הקורבנות, ושם הפרשה הוא צו. בזמן של צוותא וחיבור מלא, יהודי נמצא כל הזמן בהודיה להשם. הודיה ושבח על החסדים והניסים, והודיה והסכמה ברורה באמונה מוחלטת, שגם אותם דברים שהם למעלה מדעת האדם, כי הרי ישיגו דעת בורם כפי כוח האדם. מה שלמעלה מכוח על האדם יהיה בבחינת הודיה ושבח. נזכה בקרוב להקריב את הקורבן תודה על היציאה מהגלות, ולהיות במצב של הודיה ושבח על קימי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות, ואז יתגלה כבוד השם, סוד טעמי תורה ומסתר צפונותיה, שגם אז נמשיך להיות בהודיה מלשון הסכמה, כי קורבן תודה אינו בטל לעתיד לבוא, מכיוון שגם אז יהיה ילכו מלחיל אל חיל עד האינסוף, ולכן תמיד נהיה בהודיה מוחלטת.